שלום, אני AJ. זה המשפחה שלי. הם מאוד כיף. יש לי אמא. היא מצרפת פריז. היא בת 45, קוראים לה אביבה, אבל אני קוראים לה הב-הב. היא מדברת הרבה אנגלית, הולנדית, עברית וצרפתית. היא מבינה אנגלית, עברית, צרפתית והולנדית. אביבה מאוד אוהבת בישול. יש הרבה ספריות על בישול. היא מכנה אוכל טוב. היא גם אוהבת לנסוע לכל העולם. היא גם מלטפת לי את הבטן. יש לי אח, דניאל. דניאל מאמריקה. הוא בן 13. קוראים לו דניאל. דניאל אין עבודה, אבל דניאל הולך לבית ספר. דניאל מדבר עברית ואנגלית. דניאל מבין גם עברית ואנגלית. הוא אוהב קראטי והוא גם אוהב לאכול פיצה. הוא גם אוהב לנסוע בחופש. הוא גם מאוד אוהב לקרוא סיפורים. דוד שלי, רפי. הוא בן 40. קוראים לו רפי. הוא גם מצרפת. הוא בקרמטיס. הוא גם עובד בברזיל. רפי מדבר פורטוגית, עברית, אנגלית, צרפתית והולנדית. הוא מבין עברית, אנגלית, צרפתית, הולנדית ופורטוגית. הוא אוהב לנסוע מאוד. הוא גם אוהב לאכול שוקולד. הוא אוהב לנסוע לאמריקה. שלבקר את המשפחה של סבתא שלי, מימי. היא בת 68. היא מצרפת, קוראים לה מימי. המימי מתרגם. היא מתרג אנגלית לצרפתית. מימי מדברת עברית, אנגלית, צרפתית והולנדית. היא מבינה עברית, אנגלית, הולנדית וצרפתית. מימי מאוד אוהבת בישול וגם עוגיות. גם אוהב משחק עם הכלב שלה, קוקי. טלי, הבת דודה שלי. טלי מאנגליה. טלי בת 13. קוראים לה טליה, אבל אני קוראים לה טלי. טלי אין עבודה. היא הייתי בבית ספר. היא תלמידה. טלי מדברת אנגלית, עברית וצרפתית. הוא מבינה אנגלית וקצת עברית והרבה צרפתית. היא אוהבת צילום. טלי גם אוהבת אני, כי אני מאוד חמוד.